זה מתואם לרשות שדות התעופה, מה? כן, כן, כן. הדברת אפילו... קיבל אישור נחיתה? הדברת אפילו אמרה לי שנורא מצטערת שלא תוכל להיות נוכחת. זאת אומרת לי שהיא תוכל לראות את התיעוד. מה שמעניין אותי זה, נניח יש את כל אלה שבאים לשדה תעופה עם המזוודות בדקה ה-91 ככה ורוצים לטוס, אז איפה המשרד שמזמינים? זה בשטח שמותר לנו? כן, בטח שמותר. אה, להזמין כרטיס כאילו? בואו נעשה את זה. כאילו אולי אפשר להזמין כרטיס? למה? או לפחות לראות. איראן, אתה בן אדם? כן. עכשיו זה... יואו! אני ממש חושבת... זה לא טמטום, למה היית טסה לאכול? את האמת, עכשיו הייתי טסה כרגע. מצאתי... יש לי במגרת הקונדומים הישנים, כאילו, אז יש לי גם שטרות מכל מיני מזה, אז יש לי 50 דולר אוסטרלי, אני מנסה להחליף. זה אוסטרלי? יואו, איך אני לא הבאתי כסף זר, נכון? זה נורא יפה, את האמת. כן. מי זה? זהו, כאילו, הוא הכי... אני לא הייתי באוסטרליה. מהאבות האומה האוסטרלית. הוא הכי... אבי האסירים. הוא מקסים. מה זה? אבי האסירים. אחורה יש אישה? זה אף כזה חמה. עכשיו. אם זה יצא בספר, הוא יכול להיות בתמונת השער. נכון. יש את ה... באולם קבלי הפנים יש... יש שם את הקפה. שני קיוסקים כאלה, אז אחד הוא כשר. אז הכשר בטח לא יעבוד עם כניסת החג. והלא כשר הוא... אולי מה אחר? כאילו זה רק קפה, אבל... זה חשוב. עכשיו מה שחשבתי, שאני יכולה לעשות מיצג, כאילו, באולם מקבלי הפנים. לקבל פנים של אנשים שאנחנו לא מצפים. לקבל פנים של אנשים נגיד, או לכתוב נגיד שלטי מחאה על זה ש... אפשר לכתוב שלטים כאלה, נגיד כהן, לוי, לראות מה קורה. נכון, מעולה. כן. עוד די לתנועת הנושאים. תחזרו, לא רוצים אתכם. למה חזרתם? כל מיני תראו לסוג כזה. איזה באסה לחזור. או מחלקה ראשונה לכולם. תבוטל מחלקת עסקים.